דלקת מפרקים בילדים, על סוגיה השונים, עלולה לגרום פגיעה פיזית, נפשית וחברתית. כדי למנוע את השלכותיה של המחלה, חשוב להבחנה בזמן ולטפל בה בהקדם האפשרי. על הטיפול בדלקת מפרקים של הילדות, בסרטון הבא. הטיפול בדלקת מפרקים הוא טיפול של צוות. בצוות של ראומטולוגית ילדים, חוץ מהרופא הראומטולוג, יש לנו אנשי צוות נוספים. פיזיותרפיסטית, אחות, מרפאה בעיסוק, פסיכולוגית לפעמים, ומסתכלים על כל המכלול. זו גישה הוליסטית לטיפול בילד ובבני המשפחה. המטרה של הטיפול היום להביא את הילד להפוגה. עכשיו, כשאנחנו מעריכים את המצב של הילד בפגישה איתו, אנחנו מסתכלים על מספר פרמטרים. אנחנו שואלים את ההורים, מה לפי דעתם מידת פעילות המחלה בין 0 ל-10? שואלים את הילד מה מידת פעילות המחלה בעיניו. הרופא מעריך את מידת פעילות המחלה. אנחנו לפעמים משתמשים בשאלונים שבודקים גם תפקוד פיזי וגם תפקוד פסיכולוגי. בהתאם לסוג אנחנו נטפל. אם יש לנו ילד, לרוב זה ילדה, ילדות צעירות שחולות בסוג עם המיעוט מפרקים, בסוג הזה טיפול הבחירה או הזרקה של סטרואידים למפרק. בעקבות הזרקה, כמעט ב-100% מהמקרים מגיעים למצב של הפוגה מהמחלה. בילדים הקטנים אנחנו מבצעים את הטיפול הזה בהרדמה כללית, בילדים הגדולים יותר מבצעים את זה בעזרה של סדציה או באמצעות של גז צחוק או באמצעות של תרופה שמיישנת את הילד כך שהוא לא חווה כאב. אותם ילדים שיש להם מחלה רב מפרקית, זאת אומרת מעורבות של הרבה מפרקים, בהם כבר נותנים טיפול מעבר להזרקות. ובהם הטיפול הוא בתרופות שהן נוגדות דלקת, או בהזרקה או בכדורים. אלה שלא יגיבו מספיק, אז אנחנו עוברים לתרופות ביולוגיות. וזה אחד החלקים החשובים ביותר שהתפתחו בתחום של ראומטולוגיה, בתחום של דלקות מפרקים, עם ההמצאה של התרופות הביולוגיות. זה תרופות שמרכיבים אותן, והן חוסמות ציטוקינים. ציטוקינים זה חומרים שמעוררי דלקת. אז אותן תרופות ביולוגיות ייחודיות יכולות לחסום את הציטוקינים, כמו למשל חסימה של ה-TNF, או חסימה של ציטוקינים אחרים שנקראים אינטרלוקין 1 או אינטרלוקין 6. התרופות הביולוגיות הן תרופות שניתנות בהזרקה, או בהזרקה תת-עורית, או לפעמים במתן תור ורידי. לפעמים אנחנו משתמשים בפיזיותרפיה. זאת אומרת, אם יש מפרקים שהטווח תנועה בהם ירוד, או רוצים לחזק שרירים, משתמשים בפיזיותרפיה כטיפול קבוע. לפעמים משתמשים בהידרותרפיה, במיוחד שהמפרקים פעילים יותר, הרי טיפול במים הוא פחות כואב ויותר יעיל. לפעמים צריך להיעזר בטיפול פסיכולוגי. לפעמים נעזרים בעמותות, יש עמותת הורים, עמותת ענבר, עמותת מפרקים צעירים, שיכולים להיעזר בהם בעטיפה. אנחנו רוצים שגם ההורים וגם הילדים יבינו על המחלה, ומאמינים כשמבינים על המחלה, שיתוף הפעולה גובר וההיענות לטיפול משתפרת. הנקודה האופטימית היא שהיום, עם הטיפול העכשווי הקיים, במרבית הילדים אנחנו יכולים להביא אותם למצב של הפוגה מלאה או כמעט הפוגה, ולתת להם איכות חיים טובה מצוינת וגם פרוגנוזה טובה מאוד לעתיד כמבוגרים.